שלום וברכה מוריי ורבותיי, והיום יום ההילולה של מרן הראשון לציון גאון עוזנו רבנו עובדיה יוסף זכר צדיק וקדוש לברכה. ביום חמישי בלילה ישב מרן הראשון לציון והגה בתורה הקדושה, ותוך כדי זה הוא חיפש את הספר מעגלי חן. בנו עדכן אותו שאין את הספר בספרייה, אולם ניתן להשיג אותו במוסד הרב קוק שיפתח רק ביום שני בבוקר, כי אלו שעות הפתיחה שלו. הבן יצא מהחדר, אולם כעבור כמה דקות הוא שב וראה את אביו מרן רבנו עובדיה יוסף זצ"ל יושב ובוכה. הוא שאל אותו: אבא, מדוע אתה בוכה? אמר לו: אני רוצה את הספר מעגלי חן, אני חייב אותו לפסק ההלכה שיש לי, ואני לא יכול לעבור לסדר היום. הבן אמר לו: אבא, ואין לי מה לעשות. האבא אומר: לא ביקשתי שתעשה משהו, בסך הכל בכיתי מצער על כך שאני לא זוכה ללמוד תורה בספר אותו אני חפץ. כעבור מספר דקות, דפיקות נשמעות על הדלת. מספר שוטרים נכנסים לבית, פונים למרן ואומרים לו: כבוד הרב, יש לנו צו בית משפט לחקירה קצרה. כבוד הרב אומר להם: תשבו. הם מסיימים את החקירה, מבינים שאין על מה לדבר ולא הייתה שום חשד או שום בעיה שקשורה למרן הראשון לציון. יוצאים החוצה, ניגשים לרכב, בטרם הם נכנסים, אחד מהשוטרים, יהודה בן חם, הוא פונה לחבריו ואומר להם: יקיריי, הפרענו לרב בלימודו ומתברר שזה היה סתם. בואו לפחות נחזור ונבקש סליחה. הם חוזרים ומבקשים את סליחתו, ומרן הראשון לציון אומר שהוא לא מוחל. ואם אתם רוצים שימחל לכם, לכו ותארגנו לי את הספר מעגלי חן. הם מבררים היכן גר הספרן ומגלים שהוא גר בטלזסטון, קריית יערים. נוסעים אליו, חוזרים עם המפתח, פותחים את מוסד הרב קוק ושולחים את הספרן חזרה הביתה בניידת. מגיעים למרן הראשון לציון ומעניקים לו את הספר במתנה. הוא אומר להם: אני אוהב אתכם, ברור שאני מוחל לכם, אל תחששו. כספיח לסיפור הזה, מציינים משמשיו של מרן, שלאחר שבוע היה חסר לו ספר אחר. הוא אמר: איפה השוטרים הללו? תאמרו להם שאני לא מוחל. היסוד הגדול ביותר שיש לכולנו מהסיפור הוא על מה בכה מרן. מה שאתה בוכה עליו מראה על המהות שלך. אם אתה בוכה על שטויות, המהות שלך שווה שטויות. אם אתה בוכה על ספר קודש, על לימוד תורה, המהות שלך ברמה גבוהה. כל אחד אמור להקפיד שהמבחן האמיתי של הבכי שלו לא יהיה על שטויות, רכב, דירה או תלוש משכורת. הבכי יהיה אך ורק על רמות רוחניות גבוהות יותר. אליהם אנחנו אמורים לחשוף ולרצות להגיע, ובהצלחה רבה. ברוכים תהיו.